מה אם הייתי אומר לכם שאפשר למכור מוצרים דיגיטליים בלי לכתוב אותם, בלי לצלם אותם ובלי להיות מומחים? בסרטון הזה אני אראה לכם איך אפשר להרוויח כסף דרך משהו שנקרא PLR. ואם אי פעם רציתם להרוויח כסף אונליין, זה סרטון שאתם חייבים לראות. אז בואו נתחיל. PLR אלה ראשי תיבות של Private Label Rights. בפשטות, אלה מוצרים דיגיטליים שמישהו אחר יצר ונותן לכם זכות לערוך אותם, למתג אותם ולמכור אותם כאילו הם שלכם. זה יכול להיות ספרים דיגיטליים, קורסים, מדריכים, צ'קליסטים או תבניות. במקום להתחיל מאפס, אתם מתחילים עם מוצר כמעט מוכן. הסיבה ש-PLR עובד מאוד פשוטה. לאנשים יש בעיות והם מחפשים פתרון. אתם לא חייבים להיות מומחים, אתם רק צריכים לדעת איך לארוז את הפתרון ואיך לשווק אותו נכון. באינטרנט, מי שיודע לשווק, מרוויח. אז איך עושים מזה כסף? בפועל. קודם כל, בוחרים נישה שיש בה בעיה אמיתית. כושר, כסף, בריאות, זוגיות או התפתחות אישית. אחר כך, קונים מוצר PLR במחיר נמוך. מקבלים מוצר מוכן עם זכויות שימוש. בשלב הבא, עושים מיתוג מחדש. משנים שם, משנים עיצוב ומשנים ניסוח. המטרה שהמוצר ירגיש שלכם, ולא גנרי. ואז מתחילים למכור. דרך אתר, דף נחיתה או רשתות חברתיות כמו טיקטוק ויוטיוב. לדוגמה, קניתם מדריך PLR על ירידה במשקל. שיניתם את השם שלו, הוספתם פתיחה משלכם ושיפרתם את העיצוב. המוצר עולה לכם פעם אחת, וכל מחירה אחר כך זה כמעט רווח מלא. חשוב לעצור רגע. הטעות הגדולה ביותר שאנשים עושים עם PLR זה למכור בלי להוסיף ערך. מי שמעתיק ומדביק לא מחזיק לאורך זמן. מי שמוסיף זווית, מיקוד לקהל מסוים וסיפור ברור, זה מי שמרוויח. והחדשות הטובות שלא צריך הרבה כסף כדי להתחיל. אפשר להתחיל עם מוצר אחד וערוץ תוכן אחד. גם טיקטוק או יוטיוב שורטס יכולים להספיק. ועכשיו, החלק החזק באמת. השילוב של AI ו-PLR. AI מאפשר לשכתב תוכן, להתאים אותו לקהל וליצור עיצובים. ואפשר למכור גם בלי להיחשף. עם דמות AI, קול AI ואוטומציות. PLR מתאים למי שמוכן ללמוד ולהתמיד. זה לא כסף קל, אבל זו דרך חכמה לבנות הכנסה דיגיטלית. אם הסרטון עזר לכם, תעשו לייק, תרשמו לערוץ ותכתבו בתגובות PLR. נתראה בסרטון הבא.